עכשיו אנחנו הולכים לצפות בילד מייפל שמכור למשחק וידרדר לסמים ואלכוהול. בואו נצפה בו מקרוב ונדבר איתו. איתי? מה? אולי תיתן לי את המחשב? לא, זה היה לי יום קשה. מה עשית? רציתי חזון. יאללה, איתי, תן לי, נו. לא, אני הרצתי את החזון השני. מה אתה עכשיו עושה? הורים קטנים. טוב, יאללה, איתי, קום, זהו. לא, תן לי שקל. למה? כי אני רוצה לעשות פיקיו. מה יש לך ביד? סיגריה. למה? למה? כי אני רוצה לעשן. וכמה שעות אתה ישן בלילה? 5. טוב, איתי, די עם זה. זה משחק מפגר. לא רוצה, זה טעים. לשתות את זה, ואני גם רוצה לשחק. איתי, אבל זה לא משחק אמיתי, זה סתם של ילדים קטנים. לא נכון. זה לא של תינוקות. אתה תמיד אומר את זה, אבל אני לא אוהב. טוב, איתי, יאללה, נגמר המשחק, זהו. לא נכון. אבא חיבה את המחשב. לא נכון, הנה, לא, אתה רואה? הייתי טוב. יש. איתי, תסתכל על המצלמה. וואי, אני לא עובר שם, עשינו. וואי. תראו איך הוא לא משתלט על עצמו, הילד מייפל. שימו לב, כמה הוא יידרדר. תגרוס את זה. מייפל.